ל... אוי, איי. קר איי. לי. איי. קר. לא רוצה. קר לי. היום בפרק 4. 4. קר לי. אמא שושנה כי קר לי, עשתה דיאטה. וצבעה את השיער שלה. גם הקול שלי השתנה כי עשיתי מלא ניתוחים, מלא. הפינה הראשונה שלנו להיום היא פינת השירים. טוב, קרלי, עזבי, תגידי סטופ. למה? תגידי וזהו. טוב. מה? טוב. טוב. דווקא על השיר המכוער זה... On the stars, if you feel like you go down the stars, if you feel like you take me away and make it okay, I swear I'll be here. You wanna control, start the way that I put on a show. Now I'm naked, you say I'm a kid, my ego is big, I don't give a shit. And it goes like that. Take it down your tongue and I know you. Kiss me to the drum and I show you all the moves like Johnny. I get the moves like Johnny. I get the moves like Jagger. I would even try to control you. Look into my eyes and I own you. Get the moves like Jagger. I get the moves like Jagger. I get the moves like Jagger. אוקיי, זה קצר, אבל עכשיו נעבור לאן? ריקוד משוגע. שיט, נתקלנו השיר. אוקיי, בדיוק נזכרתי בבדיחה אחת. לא אכלת צטפות? אוי, זה עולה. תחזרי. בסדר? בסדר. אני בסדר. כן, נזכרתי בפדיחה של החיים שלי. אין סיכון. מקום יכול להיות כל כך. פעם הלכתי ברחוב ובום! שניצל. לא, זה לא. נכון, כי זה לא הפדיחה האמיתית. וזה גם לא בדיחה. יש לי טלפון. מכירים את זה? אז בואו, אני אספר ראשונה. טוב? לא? טוב, לא רוצים. אבא שלי התקשר אליי. פעם הלכתי ברחוב וראיתי את החברה הכי טובה שלי מהיסודי. ואז קפצתי עליה, חיבקתי אותה, נשקתי אותה. ואז? ואז הסתובבה וקלטתי שזה תלוי. אני הייתי מתה במקום נחמד רציני. זו הייתה הפדיחה של החיים שלי. וואי, אני מצטערת עכשיו טוב זה אחר עלי. אוקיי, אז בדיוק הרגע, התכוונתי לספר משהו אחר, אבל הרגע נזכרתי בפדיחה שלי. קלטתי שאני חייבת לספר לכם אותה. הכל התחיל בבית הספר. ישבתי עם חברה שלי, בסוף, סתם בחוץ, על הספסלים. שפתאום ילד שאני מאוד פה. שנים, מתקרב. אבל לצערי, הוא לא בא אליי. בכל מקרה, ראיתי את חברה השנייה שלי, שבעצם יש לך... הקיצור השנייה. אז באתי לקפוץ עליה, ככה, ואז היא זזה. תארו לעצמך מה קרה. מצאתי את עצמי על הרצפה. זה היה כל כך מביך ומצחיק. הוא הסתכל עליי, כאילו נפלתי מהשמיים. יואו. שנייה, יש לי עוד טלפון. מה טלפון? יואו, לא נמאס לכם מהטלפונים האלה? בוא נחזור לדור הקודם של הקלפים. יש לי משהו לומר לך. יש לי תור לרופא? בטח. לא. לא. אנחנו חייבות ללכת עכשיו. די, נו. כן.
באמצע, לא אכפת לו, אבל... מה, באמת? כן. ביי! ניפגע בפרק הבא, ואולי זה יהיה מישהו אחר. 5 או 6? 7? 5. איזה פרק? 5, אוקיי. רגע, מה רצית לומר? שאולי זה יהיה מישהו אחר? כן, אז ביי. ביי.